תכף. רצית שהוא יתרומם. יפה מאוד. אמא, הוא יעוף על זה, אמא. מה? יש פה את המדרגה הזאת שהוא לא ילך אליה. הוא ראה בלבדו, הוא זז הצידה. היי, בוא לסבתא. כן, תקום. כן. דנדוש, בוא אליי. עשית שוקה? מי חמוד? זהו, התעייפת? בוא. התעייפת? תן לי יד. חם. בוא. היא בדרך כלל לא עושה הנעל של עצמה. לא, אני תמיד מריחה את זה. כל הזמן שואל אותי על הנעל ולשאול פציעה לזה. יש להם עדיין ריח של פלסטיק, אני יודעת את זה כבר איזה שנתיים. דן. חם פה, אל תיגע. חם, כן, לא כדאי. בוא.